יש פה מהפכה. תמיד אמרנו בשם הרב דרוקמן, יש לי פה הקלטה שהוא כל שנה מגיע אלינו בל"ג בעומר, המדורה. יושב, ממש, 30 שנה, פעם אחת הרב אליהו לקח אותו למירון, אז הוא לא בא, אחר כך ראינו את הסרט, הבנו למה. והוא תמיד היה חוזר ומספר, אתם לא יודעים מה היה. פעם, מי היה? כולם עזבו, היו בטוחים שזה הדור האחרון שמניחי תפילין. ותסתכלו היום, מה יש מסביב, ככה. רק הוא לא אמר שזה הוא חלק גדול מהמהפכה, זה הוא. זה שבאמת יש כאלה נתונים, זה באמת משמח, למרות ששוב, כל מקרה צריך לעניינו. עכשיו, לענייננו. יש היה. אז סתם כי אתה הרב אמר סליחה, סביב זה שהילד הוא הכי חשוב, אז אני אספר גם סיפור על אבא שלי. הבן שלי התחיל בגיל 14 ללמוד דף יומי. רגע, שנייה אני אגיד. היה... הוא אמר. הרב דרוקמן. למה הוא התחיל ללמוד דף יומי? כי היה בגבעת וושינגטון, מגיע הרב רובינשטיין מקרן ביבנה, רפואה שלמה לשלמות רפואתו, השיעור, ולמדתי איזה 2-3 בעלי בתים, 4, 5. אני פעם אחת הצטרפתי, היה לי איזה חור במערכת, ראיתי זה נפלא, בעלי בתים, אבל הם רוצים ללמוד. ולקחתי אותו איתי, ילד בן 13, 14, לקחתי אותו, בוא תשב. אחרי חודש בערך, לי כבר לא היה זמן, הייתי צריך לחזור לתת שיעורים במדרשה, היה לי איזה חלון. נסגר החלון, והוא המשיך, אמרתי לו, תמשיך בלעדיי, מה אתה צריך? אתה בא לידך? תשב, תלמד. ומדי פעם הרב רובינשטיין פוגש אותי, אמרתי, איזה יהלום, איזה ילד, איזה... אז עכשיו הסיפור. אז הוא סיים את הש"ס בגיל 24, כבר היה נשוי וחייל וגר בבית אל. הוא אמר לי, מה את אומרת? תזמין את סבא לסיום הש"ס. אמרתי לו, אני אשאל את אבא אם הוא יכול. ושאלתי את אבא שלי, אבא, מה אתה אומר? הוא שמה לסיים ש"ס בבית אל, יש לך כוח לנסוע, יש לך זמן. הוא אמר, כוח בטח יש לי, רוצה, אני בטח רוצה. אבל במוצאי שבת יש שיעור של הישיבה, שיעור של הישיבה אי אפשר לפספס, אני אבדוק. חזר אליי, אמר, אני אבוא. זה כבר היה בשנים האחרונות, אבא כבר היה על כיסא גלגלים. בקיצור, הוא בא לבית אל, 1.5 שעה נסיעה, הבן שלי עושה את הסיום ש"ס בדיוק 5 דקות, ואז אבא שלי אומר, אוריה, אני צריך לנסוע. אני אומרת לו, אבא, רק הגעת, מה לנסוע? הוא אומר לי, אין מה לעשות, יש שיעור של הישיבה. אז אמרתי לו, אבא, אז תגיד משהו. הוא אמר, לא, אין לי זמן, אני חייב לנסוע. אמרתי לו, לא, באת, תגיד משהו. לא עשיתי את זה הרבה, אבל לא אפשרתי לו. אז הוא נעמד ואמר, כמו כל יהודי, אני מתפלל, זה תפילה, כל יהודי מתפלל אותה כל יום. ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. והוא אמר, אני יודע, לא כולם זוכים, וכשיהודי זוכה אין דבר גדול מזה, והוא מאוד התרגש. אבא ידע להתרגש, אפרופו מה שאמרת, לחיות את זה ולהתרגש מזה, אז הוא מאוד מאוד התרגש. והוא אמר, וכשיהודי זוכה אין דבר גדול מזה, אשרנו ואשרי עם ישראל, ונסע. למחרת התקשרתי, אמרתי לו, אני כל כך מתנצלת, הטרחתי אותך לנסוע 1.5 שעה הלוך, 1.5 שעה חזור, בשביל 5 דקות, אני ממש מתנצלת. הוא אומר לי, מה את מתנצלת? אני כל כך שמח שבאתי, אין דבר גדול מזה. אז אני אומרת, מי מאיתנו היה נוסע 1.5 שעה הלוך, 1.5 שעה חזור בשביל 10 דקות? כל אחד היה אומר, מצטער, אני לא יכול. אבל הוא ידע מה חשוב בעולם הזה, וכמה הוא מוכן להתאמץ בשביל זה, ואיזה זכות זאת, והוא טרח ובא. תפילת השלה, לא יודע מי מכם באמת הספיק לומר אותה, אבל היא טובה לכל השנה כולה. יש בה נקודה אחת שאנחנו נעמוד עליה, שהיא בעצם תפילת התוצאות. זאת אומרת, הוא קרא את המחקר שלך, וברוב בהלה כתב את התפילה. שלא נהיה ב-20%, 2%, 30%, במשפחה שזה 1 זה 100%. אבל אנחנו רוצים לדבר דווקא על תפילת הדרך, לא על תפילת התוצאה. כי אני באמת חושב שחינוך ילדים, באמת מניסיון, זה לא מבחן תוצאה. זה תהליך מאוד ארוך ומורכב, לפעמים קשוח, לפעמים... אבל אתם יודעים, יש שאומרים את השיר, ילדים זה שמחה. ילדים זה שמחה. חז"ל דווקא לא מתייחסים לילדים כשמחה, חז"ל מתייחסים לילדים כצער.
צער גידול בנים, וברמות הכי עמוקות. מדברים על יעקב אבינו, שפדה את אברהם, איזה נס של אברהם לא היה 12 ילדים שהולכים להרוג אחד את השני עוד רגע. אז ילדים זה צער, ומצד שני, היינו הבוקר בברית, ולילד כואב, בדרך שמענו הקלטה של מוקמן על ברכת שהחיינו בברית. האבא עם דמעות, והוא מברך בגרון ניחר שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. זאת אומרת, שמחה. שמחה על מה? הקדוש ברוך הוא הפקיד בידיך נשמה, מי שלא, נתן לך נשמה, תוך גוף, הגוף. שני שותפים יש בגוף, הנשמה היא של הקדוש ברוך הוא, בלעדיה אין שותפות. אז בעצם השמחה היא לא על מה שיש, אלא על השליחות. זה לא, ילדים זה לא שמחה, ילדים זה שליחות. יש לנו שליחות. מה בכל זאת משמח אותנו בשליחות הזאת? אנחנו יודעים מי שלח אותנו. מי המשלח? אתם יודעים, יש משפט כזה יפה של הרמב"ם, שהוא ניגש לתקוע בשופר. מצאו את זה באיזה גניזה, על פתק. כתב ידו של הרמב"ם הוא מזוהה במחקר. ניגשתי לתקוע בשופר. נזכרתי במצווה ורגליי נקשו זה בזה. זה את התיאור שלו. נזכרתי מי ציווה עליי לתקוע בשופר, אז אני אומר, נזכרים במשלח. מי שלח לנו את ההזדמנות הזאת, החובה הזאת, את הזכות הזאת? אנחנו באמת זכינו למשפחה גדולה, הרבה שליחות. יום אחד עם אחד הילדים, נסעתי, הוא היה צריך איזה ריהוט חדש לבית, אז עוד לא היה משפחה גדולה, היום יש לעצמו, יש לו כבר 9 ילדים. והוא אמר לי, אבא, מצאתי איזה ספה בנס ציונה, בוא, תעזור לי לסחוב אותה, יש לי אוטו גדול. נסענו, המסנו את הספה, אני רואה את היהודי שם במחסן שלו, ואני שואל אותו, תגיד, יש לך עוד משהו לתת? עוד משהו שאתה רוצה לפנה? אז הוא בלי להתבלבל, צעק בקול גדול, יש לי 2 בנים, תיקח אותם! ושניהם עומדים שם שומעים, כן? 2 גורילות כאלה, בני נוער. אמרתי לו, תשמע, יש לי 15 ילדים, תביא! לקחתי גם אותם, מה הבעיה? עוד 2. הוא שמע את זה, הוא צועק לי אשתו, יש להם 15 ילדים, אני עם 2, אני מטפס על הקירות. היה לי השבוע, לפני כמה זמן, איזה שיח מאוד יפה עם פסיכולוג, זה לא דתי. הוא אומר לי, כבוד הרב, לך יש ניסיון הרבה יותר משלי בחינוך ילדים, אבל לך יש 0 ניסיון בחינוך ילדים לא דתיים, חילונים. אני לא יודע מה זה. הוא הסביר לי איך הוא עושה חינוך ביתי ומה התפיסות שלו. באמת, לחנך זה צריך לבוא מעמדת נפש מאוד מאוד ייחודית. אני חושב שסוף הדברים שאמרת הם תחילת הדברים שלנו. ממש זה כאילו מתנושק, כי חשבתי לעצמי, שי עגנון כותב משפט, כאילו לכם משפט של שי עגנון, בניו ובנותיו של אדם, איבר של אדם הם. הילדים הם איבר מגופנו. עכשיו, מה הרעיון בזה? מה זאת אומרת שילד הוא איבר מגופי? אז יש בגר"א, הגר"א אומר איזה משהו כזה שזה כמו מגנט, שהילד מרגיש, אבא מרגיש, יש איזה חיישנים מיוחדים, ואנחנו יודעים שאימהות יודעות להרגיש את הבן שלהם העובר עליו בכל רגע נתון. אבל הכוונה של עגנון, אני חושב שהכוונה היא שהאיברים שלנו חיים מהלב. גם הילדים שלנו חיים מהלב. מה שמחיה אותם זה הלב שלנו. ויש לזה ראיה מהפסוקים, אנחנו רואים את זה 3 פעמים ביום, בקריאת שמע. ושיננתם לבניך. אבל תשימו לב שלפני שיננתם לבניך, יש והיו הדברים, על לבבכם. על לבבכם ושיננתם לבניך. ודיברת בם. עכשיו, אני חושב שדיברת בם, אנחנו תמיד מייחסים את הדיברת לדברים. היו הדברים. ודיברת בדברים, בם, תדבר בם. אני חושב שהמילה בם מתייחסת לילדים. זאת אומרת, אחרי שהדברים האלה הם על לבביך, זה ממש מחזק את המסקנות שלך מהזה, זה פשוט, התורה כותבת, אומרים זה 3 פעמים ביום, זה הכי פשוט. מה שעל לבבך, הילדים נכנס, תדבר בם, תדבר בלב שלהם, תדבר בגובה שלהם, תביא אותם למקום הזה. ופה אנחנו דווקא לא מדברים, ההרצאה הזאת יכולה לנותן גם לאנשים לא דתיים. כאילו, המטרה פה לא להגיד איך יוצאים דתיים ממשיכי דרך של אבא ואמא. איך יוצאים בני אדם? איך יוצאים ילד שהוא שמח, שההורים שמחים, שהצער היה שווה את המאמץ. כאילו, ברמה הכי אנושית, הכי פשוטה.
אז איך עושים את זה? אז עכשיו נעביר למוריה קצת את זכות איך באמת צועדים? איך עושים את הפעולה הזאת שהילדים מרגישים את הלב, את החשיבות? אז קודם כל, זה באמת קשור לשני הדברים, אבל בעצם הצורך הכי בסיסי של בן אדם בעולם זה להרגיש תחושה טובה של שייכות. שהוא אהוב, שהוא רצוי, שרואים אותו, שהוא שותף. ומצד אחד זה כאילו טבעי וברור, כל ילד שייך לאבא ואמא, וכל ילד נולד עם אבא ואמא שאוהבים אותו, ואף על פי כן אנחנו יודעים שזה דבר שהוא לא פשוט בעולם שלנו. מכל מיני סיבות, מסיבות תחרותיות, ומסיבות שאנחנו לא מסתכלים על הדברים נכון, ומסיבות שאנחנו מאוד מאוד עמוסים באלף דברים שאנחנו לא באמת רואים את הילדים שלנו ואת הצרכים שלהם. ונקודה מאוד מאוד משמעותית היא באמת לעזור להם להיות שותפים איתנו בכל החיים ובהתייחסויות אחד לשני. אפשר לראות מאוד ברור את ההבדל בין שותף לשכיר, שבעצם שכיר הרבה פעמים רוצה לעשות מינימום ולהרוויח מקסימום. ושותף הוא מרגיש שהוא חלק ממה שקורה, ולכן חשוב ומשמעותי לו מה שקורה. ובעצם מגיל מאוד צעיר אנחנו צריכים לעזור לילדים שלנו להיות שותפים, שיהיה אכפת להם, שהם יעזרו בכל מיני דברים קטנים, וזה יכול להיות מגיל קטנטן לגיל גדול מאוד, אבל באמת היכולת להביא חיתול ומוצץ ולהיות חלק ולעזור בצורכי הבית. יש לי סיפור מצחיק עם אחת הנכדות שלי, שהן תמיד בשבת, הנכדות באות והן רוצות לעזור לי לחתוך סלט. כאב ראש יותר קל, ברור שהרבה יותר פשוט לחתוך לבד. אז יום אחד החתן שלי מספר שזה היה בפרשת ויחי, והוא למד עם הבת שלו פרשת שבוע. והוא אמר לה, מסופר שיעקב למד עם הנכדים שלו תורה. את בטח גם רוצה ללמוד עם סבא שלך תורה. אז היא אמרה לו, אני לומדת עם סבתא תורה. שאל אותה, מתי את לומדת עם סבתא תורה? אז היא אמרה, כשאני עוזרת לה במטבח, אני לומדת עם סבתא תורה. אמר לה, איזה תורה למדת עם סבתא? היא אומרת, למדתי עם סבתא הלכה. אמר לה, איזה הלכה? אז היא אומרת, כשסבתא מכינה סלט, אז מלפפון אפשר לקלף בכל פן בשבת, כי זה לא בורר, כי אוכלים גם את הקליפה. וגזר אי אפשר. עכשיו, זה סיפור נורא מתוק, כי אני אפילו לא חשבתי על זה בכלל ככה, של לימוד תורה או של לימוד הלכה, אבל מתוך זה שהיא עוזרת לי לחתוך. אז עוברים עוד דברים. אז זה גם היא שותפה, וגם זה הסלט שהיא הגישה. ושוב, אנחנו רואים את זה בהמון המון דברים. כשילד מכין משהו, אפשר להגביל לשולחן את מה שהוא הכין, או הבת שלי סיפרה, יש לה גם 8 ילדים שאצלהם כל שבוע ביום שלישי, ילד אחר מפנק את כולם בארוחת ערב. אז היא אומרת, גם הוא מתארגן לזה והוא קונה מצרכים והוא מכין, והוא נורא שמח בזה, וגם היא אומרת, זו הזדמנות מדהימה ללמד להכרת הטוב. כי אם אמא אומרת, תגידו לי תודה, זה פחות טוב, אבל אמא אומרת, רגע, כולם צריכים להגיד תודה לילד שפינק אותנו, אז באמת גם נלמדת הכרת הטוב, וגם נוצרת איזושהי שייכות. ושוב, זה ודאי נכון בעולם שלנו, שהרבה מאוד פעמים ילדים הרבה יותר נוטלים מנותנים, לא כל כך רגילים לתת, לא כל כך רגילים להתחלק, הכל מובן מאליו, ובעצם נתינה עם הצמיחה, אנחנו כולנו יודעים את זה, שזה בלי סוף מחקרים, שכשאדם רק מקבל ומתנוון, כל העולם המערבי, כל כך הרבה, יש בו כזה עולם של שפע, וכל כך הרבה באמת דיכאון וחוסר שמחה. אז שבאמת המושג הזה של הנתינה הוא מאוד מאוד מהותי. אולי עוד סיפור אחד אחרון. אחת הבנות שלי ביקשה לקנות פחית. בדרך כלל זה לא משהו שעושים אצלנו הרבה. ואז עוד גרנו במקום שאפילו מכולת לא הייתה, והיא רצה לקנות פחית. הייתי בטוחה שהיא תחזור שמחה ותשתה אותה באיזה פינה. היא לקחה 7 כוסות, היו אז 7 ילדים, חילקה את הפחית 2 סנטימטר בכל כוס, ונתנה לכולם והם היו שמחים. ואני זוכרת שזה ריגש אותי, כי זה לא משהו שהייתי אומרת לה, כאילו היה ברור לי שהיא תשתה את זה לבד ותתפנק. אבל יש משהו שלתת זה יותר כיף, את הטעם של הפחית היא קיבלה, היא טעמה, אבל היא זכתה לתת לכולם, וזה עושה איזושהי תחושה באמת של מלאות, וכשאדם מתרגל לתת, אז הוא שמח לתת, והוא רוצה לתת עוד ועוד. הם ראינו אותנו על איך מגדלים משפחה עם כל כך הרבה ילדים. אז פתחתי בסיפור. יש סיפור גם של ליברלים יכולים, סיפור של הרמן הסה, סופר שקיבל פרס נובל, היה אוהב ישראל גדול, ברח מהנאצים, רצו להרוג אותו. ובאחד הסיפורים שלו הוא מספר על איזה נווד שמסתובב לו באירופה, כמובן לא נשוי, אין לו ילדים, והוא פוגש חבר שלו
שהוא חייט. והחייט ממורמר, קשה לו בחיים. אז הוא מתקן לנווד, הוא מתקן את הכובע. תופר לו שם איזה משהו, חבר שלו מכבר הימים. והוא מספר לו, ואז אתה פרפר, אתה מסתובב לך בשקט, אתה יודע מה זה לגדל 5 ילדים, זה צריך זה מכנסיים, והוא צריך אופניים, וזה צריך מגפיים, כל אחד צריך את הדרישות שלו, ואני עבד שלהם. התכופף אליו, כן אבלב, זה השם שלו, כופף לעברו, לחש לו, תאהב אותם, וכבר נתת להם חצי ממה שהם צריכים. תאהב אותם, זה המשפט, תאהב אותם. דבר מאוד בסיסי. הוא הזכירה את הנכדה, אז עכשיו כשנכדים מגיעים, אז תמיד הם רבים מי יושב ליד סבא. זה תורנות, סעודה הזאת זה, בליל שבת, תמיד מתיישבים לידי בשני הצדדים, עכשיו אפילו עושים רביעייה, ככה. והפעם ראשונה הם מופתעים, כל פעם בתורו הוא מופתע. כי אנחנו שרים את השיר, ולקחנו מהרב דרוקמן את זכנו לקבל שבתות, מתוך רוב שמחה, משרים פעם אחת, זכנו לקבל שבתות, ואז אני מחבק את זאת שלידי או זה שלידי, וזכנו לקבל חיבוקים ונשיקות. הוא מנסה להבין אם זה חלק מהטקסט, אבל עד שהוא מבין, הוא כבר קיבל את הנשיקה. לתת באמת את התחושה של חום, של אחד הדברים באמת שראינו את צרדוק, כמו שהכירו אותו, יודע כמה הוא היה חם לילדים ברמה הכי טבעית, הכי פשוטה. אז ממש חום, ילדים צריכים להרגיש שאוהבים אותם, משבחים אותם על דברים שהם עושים, מתייעצים איתם לפעמים, מתייעצים, אפילו על קניית רכב חדש, פתאום תגלה שהבן שלך יודע יותר טוב ממך, מה כדאי, מה לא כדאי. ורואים שיעקב אבינו, הוא מתייעץ איתם, חיכה להם, מתייעץ איתם, אלו כאחים ממש בתחושה הזאת. אז אהבה. רוצה להוסיף על זה או משהו? כן, אולי אני אוסיף עוד קצת על זה. שקודם כל באמת כשילדים קטנים נראה לי שזה הרבה יותר טבעי לנו. אנחנו בטבע מחבקים ומנשקים וקונים הפתעות וככל שהם גדלים זה באמת נהיה הרבה פעמים יותר מורכב. גם לא תמיד יש הסכמות וגם הם פחות צריכים אותנו. בגיל צעיר הם תלויים בנו לכל דבר. ולכן זה מאוד מאוד משמעותי בעיניי לזרוע זרעים של קשר מגיל צעיר. שזה משהו מאוד מאוד קריטי ומהותי. של שיח, של תקשורת, של לנצל הזדמנויות. אני תמיד אומרת, אם אני הולכת ילד לרופא, אז זו הזדמנות לקשר. או כל פעם לקניות. הבת שלי בדיוק יושבת אצלי עכשיו בסדנת הורים, אז היא הביאה את הדוגמה הזו שאבא כל פעם לקח ילד אחר לקניות. או אפילו לנקות קינים בראש, זה יכול להיות הזדמנות לחוויה מתוקה ונעימה. זאת בעצם היכולת לנצל הזדמנויות. היה לי ילד שהייתי צריכה לקחת אותו למחוננים. כל יום חמישי בבוקר, וכאילו זה סוף השבוע, וכבר אין כוח, ואתה אומר, יאללה, בא לי להיכנס לאוטו, להדליק רדיו. ואני אומרת לעצמי, גברת, הילד שלך נוסע לידך, יש לך 20 דקות עכשיו, לנצל לשיח איתו. עכשיו, אני אומרת בכנות, יש ילדים שזה זורם בקלות, יש ילדים שאתה מתאמץ על זה מאוד, אבל זה מאוד מאוד מהותי בעיניי, באמת על להתאמץ, ללמד אותם לשתף. ועוד פעם, ברור שיש מי שישתף יותר ופחות, גם אצלי לגמרי, אבל אני תמיד אומרת, מי שקשה לו, תתני לו עד דוגמה של שיתוף, ומתוך זה הוא ילמד לשתף, וחלק גדול מדברים שאני עושה, או חשובים בעיניי, זה גם בעיניי חלק מחינוך מאוד משמעותי, דרך זה הוא לומד מה הערכים שלי, מה חשוב לי, מה משמעותי לי, בדיוק דיברנו על זה השבוע, סתם בשביל הדוגמה, אנחנו ביום העצמאות משאירים את הבנות במדרשה, והילדים שלנו היום כבר פחות, אבל היו מאוד מקטרים על זה, כי זה חג בדרך כלל שהוא משפחתי, ואין את זה, אנחנו גם בערב איתם וגם בבוקר, ועושים בקיצור. ויצא לי לא אחת לדבר איתם על זה, שיש הרבה בנות שבחיים לא יום עצמאות משמעותי, מה זה יום עצמאות מנגל? והם זוכים לפגוש משהו אחר, אז זו זכות גדולה. ומתוך זה הם באמת לומדים לקבל דברים, זאת אומרת, הערך של שיתוף הוא מאוד מאוד משמעותי בעיניי, ואני באמת מרגישה שצריך להתאמץ על זה. זאת אומרת, זה משהו שהוא כלי מאוד מאוד קריטי. אני יודעת, יש לנו איזה משחק כזה שיש כל מיני משחקים של כרטיסים, אז יש שם, זה עובד על סולמות וחבלים, וכל פעם כשיש לב אז יש משימה. אז בן שלי היה בערך בן 5, ועלה לו כרטיס, מה עוזר לך לוותר כשקשה לך? אז הוא אמר כזה במין חיוך ביישני, אמא, השם נתן לי לב טוב. אז כאילו כל מיני דברים כאלה שהם מפתחים את ההסתכלות, היו שלבים שהייתי עושה שיח שבועי, כל שבוע באיזה יום מסוים עם שוקו ועוגיות, כמובן זה תלוי בגילים של הילדים.
או כשהילדים שלי היו מדריכים בסניף, אז ערב שבת ארגון, הייתי מביאה סירי מרק, או הכתרה, או התחושה שהוא אהוב, שרואים אותו, שחלק מה? הסנדוויצ'ים, נכון, היו לי בנות שלמדו באולפנה, שזה היה עם פנימייה. ואז היו לי אפילו ילדים צפופים, ולא נהגתי אפילו, אני חושבת אז. הייתי מכינה לחם בבית עם חביתה, סנדוויצ'ים פשוטים, אבל של אימא מכינה, והייתי מחכה בכניסה בשער למורה שנוסעת. פעם בשבוע הייתי מביאה להם, עד היום הם לא שכחו את הסנדוויצ'ים האלה. זה סתם דוגמה של דברים קטנים, פתקים, תשומת לב, אכפתיות, בכל מיני שלבים. כמובן, עם ההולדת של ילדים, זה אני יכולה להגיד עד היום, זה הפקה. בלי עין הרע יש לנו לפעמים 3 ימים, יום אחרי יום, או כל מיני אתגרים של הרבה ימי הולדת. אנחנו נוסעים לילדים עד היום, לא משנה איפה הם גרים, לא משנה איפה הם נמצאים. לפעמים זה טיול, איזה הפקה, ולפעמים משהו יותר פשוט, אבל בדיוק התחושה שזוכרים אותי שאני אהוב, ואני יכולה להגיד שאני באמת חושבת, עד היום גם הקלות שלנו לפעמים נורא מתפעלות מזה, שזה איזושהי אמירה, הם יודעים כמה אנחנו עסוקים וכמה אין לנו זמן, וכן, אם יש יום הולדת, משתדלים גם לקלות או לחתנים, אז זה באמת בדיוק נותן תחושה שאני אהוב, שאני חשוב, וזה ודאי זרעים שנזרעים. ניגע קצת רגע בצער. למה חז"ל ראו בגידול ילדים צער? קודם צער, המילה צער היא לא עצב, היא לא דיכאון. צער זה משהו שיש חרטה, אני מתחרט, הייתי צריך לעשות ככה ולמה עשיתי ככה ולמה אמרתי לו ככה. אז קודם כל יש צער כשיש התנגשות רצונות. זאת אומרת, אני רוצה משהו אחד, כמובן שאני רוצה כמה שיותר שקט בילדים, והילדים רוצים כמה שיותר רעש. יש התנגשות רצונות. אגב, הילד הזה עם הלב הטוב, שהוא גדל, הלב גדל איתו עוד יותר, הוא עשה לנו משהו, הוא שינה לנו שם משהו בחצר, הילדים כבר לא נמצאים בבית. כל הנכדים, יש להם איזה דשא כזה שהוא עשה דשא סינתטי, ומטוב ליבו. אני למדתי עכשיו לשתף איתו פעולה. כאילו, אבל תצאו מהקונספציות, זה ישנה לכם. וזה מדהים. שהוא עקר עצים, הוא עשה שם עבודה... גייס כל החברים שלו, עבדו שם שעות נוספות. אז רואים שזה משהו שגדל איתו, האכפתיות. אז כשיש ניגוד עניינים כזה, יש צער, צריך לדעת איך לכמת אותו, איך להתגבר עליו. עוד דברים, אמרנו, התנגשות רצונות, חרטה, הצטערות, הייתי צריך להגיד ככה, לא הייתי צריך להגיד ככה. זה אגב לא בושה לבקש סליחה מילד. אם אמרתי לו מילה מיותרת, תגיד לו, סליחה שפגעתי בך, הרגשתי שאמרתי לך משהו, לא הייתי צריך להגיד. והדבר האחרון, צריך לזכור, לא אנחנו בחרנו אותה. לא היה שוק בחירה, וצערנו אנחנו גם, היה לנו גם ילד באומנה, איזו תקופה. דווקא ילדים שבוחרים אותם, לפעמים יותר קשה, דווקא איתם יותר קשה. ילדים שלא בחרנו, הוא לא בחר את ההורים, וגם ההורים לא בחרו אותך. אני זוכר שעם אחד הילדים היה עושה כל מיני הפרעות קשב וריכוז, קראת לזה. אז הוא אמר לי, מה אתה רוצה, אבא? ילד בן 5. ככה השם עשה אותי. ככה השם עשה אותי. אז אמרתי לו, זה נכון, ככה השם עשה אותך, אבל השם עשה אותי, אבא שלך, ואני צריך להגיד לך מה לעשות ומה לא לעשות. אז הוא היה רגע בהלם, שתק. כן, זה הדדי. השם עשה אותך ככה ועושה אותי ככה. אז אנחנו באותה סירה. וכמובן, אחד הדברים הקשים ביותר, זה כולנו חווינו, עוד נחווה בעזרת השם, מריבות ילדים. מריבות. כבר יאנוש קורצ'אק כתב על זה מסה שלמה, יאנוש קורצ'אק היה קיצוני. הוא היה רואה ילדים רבים במוסד, לא היו לו ילדים של עצמו, צריך לדעת, יאנוש קורצ'אק לא ילדים. לנו יש מוסד, ולא המוסד ולא הילדים. והוא, כשהוא היה רואה שהם הולכים מכות, הוא היה מעודד. היה ממש נותן להם הנחיות, תמשוך לו פה, תזיז לו פה, תשתחרר באחר. היה מעודד אותה, הילדים צריכים את זה. הרבנית דרוקמן תמיד הייתה אומרת לנו ככה בשלוות נפש שלה, כשילדים רבים שהם קטנים, אני זוכר שם מריבות שהם היו קטנים, הייתי שם בתוך המשפחה, כשהילדים רבים שהם קטנים זה נורמלי. כשהם רבים שזה גדולים, זה כבר לא נורמלי. כולנו יודעים את זה, מבינים על מה מדובר. היא ראתה גם מזה וגם מזה. אז מריבות של ילדים, אתה רוצה להגיד כמה דברים? לפני המריבות אני רוצה להגיד. קודם כל באמת על ההתנגשות רצונות. קודם כל בהכרח יש כאלה מצבים בחיים. אין שאלה, הרבה מאוד פעמים
הילד שלי הוא לא מתאים לקצב שלי, לחלומות שלי. אני תמיד אומרת שילד הוא לא כרטיס הביקור שלנו בכלל. ואני אוהבת לדמות בחינוך ילדים לצמיחה. זאת אומרת, אין לי יכולת לעצב את הילד שלי כמו שאני רוצה, או ליצור ממנו מוצר כמו שאני רוצה, אלא קיבלתי איזשהם זרעים, זרעי אלוקות. ואני צריכה לעזור לו לצמוח, וחלק מזה זה באמת שיהיו תנאים טובים, דשן טוב ומים ואהבה וחום וקשר וגבולות וכל מיני דברים שיעזרו לו לצמוח. אבל אני חייבת לפתח סבלנות ועוד סבלנות ועוד סבלנות לקצב שלו, לדרך שלו. יכול להיות ילד שהוא מאוד תזזיתי ואני לא יכולה, או שהוא מאוד איטי. וזה הילד שקיבלתי. אני קיבלתי אותו ואני כנראה מתאימה, כמו שאתה אומר, להיות האימא שלו ולעזור לו. אני אוהבת את הביטוי להרחיב את עצמו, ובעצם גם אני צריכה להרחיב את עצמי כדי לקבל אותו וכדי לתת לו מקום וכדי לאפשר לו לצמוח, כי אם כל הזמן אני לא אהיה מרוצה משום דבר, אז לא יצא מזה שום דבר טוב. וגם להרחיב את עצמי, ובעצם חלק מזה זה באמת היכולת לראות את הטוב, שזה אתגר מאוד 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 גדול. אנחנו הרבה מאוד פעמים עסוקים בלראות את מה שמפריע, את מה שמעצבן, את מה שקשה, וככל שאני עסוקה בזה יותר, זה מגדיל את השלילי. אני אוהבת להביא איזה דימוי שלפני הרבה שנים בעלי קנה לי איזה מראה, שהיא הייתה מאוד מיוחדת, משהו כזה עם אליפסה וחבלים, ואמרתי, וואי, נורא יפה, ואחרי רגע אמרתי, אבל היא חתוכה עקום, משהו שם לא היה מדויק, יש לי איזה ג'וקים באסתטיקה, וכמובן יש לי טקט, לא אמרתי כלום, סיפרתי לו את זה היום, שאני משתמשת בדוגמה הזאת, היא שוברת המראה. אבל כאילו, ועם הזמן למדתי לאהוב אותה, ובעצם אני לוקחת את זה כמשל, שבעצם כל פעם שהסתכלתי על המראה, התמקדתי בפינה העקומה, ככה כאילו, איפה זה לא חתוך יפה, ואז המראה מכוערת. וכשלמדתי לראות את המכלול, אז המראה יפה, נכון, לא שיניתי את החיתוך העקום, אבל זה מקבל פרופורציות אחרות, והרבה מאוד פעמים זה נכון גם על הילדים שלנו וגם על עצמנו. ככל שאני עסוקה כל הזמן בלראות מה לא טוב, ומה מפריע, ומה מעצבן, אז הכל שחור, ואני בכלל לא רואה דברים אחרים. וככל שאני לומדת לראות את הכוחות של הילד שלי ואת היכולות שלו, וגם מה אני הצלחתי להתקדם או לעשות, אז כל המציאות היא הרבה יותר מתוקנת ובריאה. זאת אומרת, זה לא סתם האתגר הזה של ללמוד ולהסתכל בעין טובה, אלא באמת זה יכול לשנות את כל המציאות. אני יכולה לספר עוד סיפור באמת מדהים על אבא שלי, על עין טובה. אז קודם כל, אבא תמיד היה אומר שהוא רואה רק בעין ימין, שזה היה נכון פיזית, עין שמאל שלו מתישהו התעברה, אבל זה היה משהו הרבה יותר גדול מזה. ואחד הסיפורים שאותי, יש לי עשרות, אבל שהכי תופסים, שמעתי את זה פעם מאיזה ראש ישיבה שסיפר, שהיה לו תלמיד שלא היה רציני, שהוא לא כזה העריך אותו בכלל. וכשהוא סיים תיכון, התלמיד הזה, הוא לא באמת רצה ללכת לישיבה, אבל הוא פחד מהצבא, אז הוא רצה ללכת לישיבה, הוא רצה ללכת לאור עציון. מספר אותו רב שהתקשרו אליו מהישיבה לשאול אם הוא מתאים, לשאול אם לקבל אותו. הוא אמר לעצמו, למה שאני אקלקל לו? שיבחנו אותו ויחליטו. בחנו אותו והחליטו שהוא לא מתאים. הוא בכל זאת מאוד ביקש מאבא שלי, ואבא שלי קיבל אותו. מספר אותו רב אחרי כמה חודשים, הזמינו אותי לברית, וגם הרב דרוקמן היה בברית הזאת, והושיבו אותי לידו. מנון לאון אנחנו יושבים, פתאום מגיעה האמא של התלמיד הזה משום מקום, ואומרת לאבא שלי, הרב, הבן שלי לומד אצלך בישיבה, מה יש לך להגיד עליו? הוא אומר אותו רב, אמרתי לעצמי, וואלה, מעניין מה הרב יגיד. כבשתי את פניי בקרקע ואמרתי, נראה מה הוא יגיד. ואבא אמר עליו דברים טובים, הוא אמר שהוא ילד טוב, הוא משתדל ללמוד, ויש לו חברים טובים, ועוד כל מיני דברים. אומר אותו רב, חשבתי שהרב לא יודע על מי מדברת. בקיצור, הוא מספר, עברה עוד איזו תקופה, ופתאום אני רואה את הבחור הזה, ואני רואה בחור אחר לגמרי. אמרתי לו, אני חייב לשאול אותך שאלה. אני הייתי באיזה ברית, ליד הרב דרוקמן, ואמא שלך הגיעה, ושאלה את הרב מה הוא אומר עליי, והרב אמר עליך כל מיני דברים. מה קרה מאז? מספר אותו בחור, אמא שלי כל כך התרגשה, אישה ספרדיה חמה, נסעה הביתה, באה עם סלים לישיבה עם אוכל, ואמרה, אתה יודע, הייתי היום בברית, ופגשתי את הרב דרוקמן, והוא אמר עליך כאלה דברים טובים, אף פעם לא היה לי כזו נחת ממך. בקיצור, אומר אותו רב, כל פעם שאני מספרת אני מתרגשת, אומר אותו בחור. אמרתי לעצמי, אם זה מה שהרב דרוקמן חושב עליי, אני חייב להתחיל להיות רציני, אני חייב להתחיל ללמוד.
הוא התחיל ללמוד, הוא נהיה בחור רציני, והוא נהיה רב. עכשיו, למה הדוגמה הזו כל כך חזקה בעיניי? כי זה אומר שבעין טובה לפעמים אתה עוזר לבן אדם להוציא מן הכוח את הפועל אל הפועל, אפילו את מה שהוא לא יודע שיש בו. זאת אומרת, זה מדהים איזה כוח יש לדבר הזה. אם אתה מאמין שילד יכול, אז הוא יכול, ואם אתה מאמין שהוא לא יכול, אז הוא לא יכול. יש לי דוגמה קטנה, טיפשית, אבל היא גם מדגימה את זה. שאחד הילדים שלי, כשהוא התחיל כיתה א', אז היה לו מאוד מאוד קשה הכתיבה. הוא היה מאוד חכם, הוא הביא דף, הוא אמר, אמא, יש פה 6 שורות, 3 מילים בכל שורה, 18 מילים, בחיים אני לא יכול לכתוב, והתחיל לבכות. וזה היה קרה כמה ימים, ופתאום תפסתי שהוא שכנע אותי שגם אני לא מאמינה שהוא יכול. זאת אומרת, הוא כאילו שכנע אותי שהוא לא יכול. ואז אמרתי, רגע, גברת, הוא יכול, הוא לא יכול 18 מילים. אבל הוא יכול מילה אחת, הוא יכול 3 מילים, ובעצם עזרתי לו לראות שהוא יכול, ומתוך זה הוא הגדיל את היכולת שלו. אז כאילו לאמונה שלנו ולהסתכלות שלנו יש המון השפעה אם הילד שלי יכול או לא יכול, ושוב, זה משתנה מגיל לגיל, אבל זה שאני מאמינה בו שהוא יכול ומסוגל ורואה בו דברים טובים, זה ודאי מצמיח. ורק עוד משהו אחד על המריבות שאמרת, אז אני זוכרת את זה דווקא, זה היה לי כמה פעמים עם בנים בסביבות גיל 13, שמאוד מאוד הציקו לאחים שלהם, והייתי מוצאת את עצמי מהירה להם עליהם. ואומרת לעצמי, תראי, זה קרה לי כמה פעמים, תראי מה קורה, כל הזמן הוא ילד טוב, בבית ספר הוא כולם אומרים שהוא ילד טוב, אבל אמא שלו כל הזמן מהירה לו. ואז אמרתי לעצמי, שני את הקונספט. קבעתי ערב בשבוע, פיניתי להם ערב ממש, שאני יושבת איתו לארוחת ערב כיפית, והיה לי בן שלמדתי איתו בזמן הזה כל שבוע משהו, זוכר עד היום למדתי איתו מצווה והלב של הרב בר שאול, והיה לי ילד אחר שפחות התאים ללמוד, שהייתי משחקת איתו, אבל זה הדהים אותי כמה זה שינה את כל, הוא הרבה פחות הציק לאחים שלו, זאת אומרת, כאילו גם לא הגבתי, לא הערתי לו, וגם עשיתי משהו חיובי אחר שעזר להוציא דברים אחרים, וזה הדהים אותי כמה זה באמת הרגיע את המציאות לגמרי. אני אוסיף עוד 2 דברים על מריבות. לא ממש כמו יאנוש קורצ'אק, אבל כיוון שקראתי כתבים שלו, אז אתה מבין שאתה לא לצאת משלוותך. לשמור על קור הרוח. ובריבה אחת הם רבים, ממש הוא ככה עכשיו, מה הילד בגיל הטיפש 10 רב עם ילד קטן? הוא מחנך אותו. הוא צריך לחנך אותו. ובמקום לכעוס, אמרתי לו, תראה, בהלכה כתוב שלהרביץ יש רק לשליח בית דין רשות ולאבא. למה לאבא יש רשות? כי הוא לחנך את הילד שלו. זה כמו, אם אתה מרביץ לו, אז או שאתה שליח בית דין, תראה לי רגע את האסמכתה שקיבלת, ואם זה, כאילו, אתה חושב שאתה אבא שלו, אז אתה מחר מכין לו סנדוויץ' לבית ספר. ואתה עוזר לו בשיעורי בית, כי זה מה שאבא עושה. אבל היא באה להסתיימה באותו רגע. וחוזר חלילה עוד פעם, אזכיר לך, אתה אבא? יש פה אבא או אין אבא? כשילדים רבים, יכולים להיות קטנים, רבים על איזה משהו, הוא חטף לי, הוא לקח לי, הוא זה, הם יכולים לדעת בוודאות שזה תמיד על שטויות. אני מסתכל על המריבה, אני אומר להם, רגע, מי יש יום הולדת בקרוב? אחד, לא משנה, הקטן, הגדול, מי יש יום הולדת בקרוב? זאת המתנה שלך ליום הולדת. תן לו. לא, משהו, לדחוף את זה אחד לשני חזרה. צריך לדעת שהמריבות הם בעצם קודם כל נועדו, זה משהו שהילדים צריכים אותו, אין להם, חלק מהגדילה, זה לא... איך בת שלי אמרה, אמא, את לא מבינה שאנחנו נהנים מזה? אני לא מבינה עד היום, אבל... למשוך אחד לשנייה בשערות, זה תענוג גדול. תמיד יש לי סיפור על, אולי הזכירה, על עידוד, על עין טובה. יום אחד אני נמצא בחתונה, מברך איזה ברכה, אז כמובן קוראים לי בשם, הרב עוזי וינפלד, אני עולה, אני מברך, אני יורד, מלווה אותי איזו אישה, שואלת אותי אם אני מכיר אותה, אני אומר לה לא. אז היא אומרת לי, אני צריכה להגיד לך תודה. אני אומר לה, אני לא יודע על מה, אני לא יודע על מה את מדברת. היא אומרת, אתה הצלת את הבן שלי. אני לא יודע על מה את מדברת, אין לי שום מושג. זאת אומרת, הבן שלי למד בבית ספר שאתה לימדת בו, והילד שלי היה, כשהתחיל לדבר נזכרתי, כאילו, היו קוראים לו, באחד המורים, קוראים לו הגולם, כאילו, לא יעשה כלום, שום דבר, לא מציק, לא מזיק, לא לומד, שום דבר, אדיש לכל מה שקורה מסביב. והיא מאוד דאגה לו כמובן, ותמיד באספות הורים, אבל הילד שלך לא עושה כלום. והיא אומרת, אני לא יודעת מה,
היה טיול שנתי, שאני נורא לא רציתי שהוא יבוא, שילך. אני לא רציתי שהוא ילך, הוא נורא לא רצה ללכת, כמו כל דבר שהוא לא רצה לעשות. ואיכשהו אני דחפתי אותו ומאוד דאגתי מזה. כשהוא חזר, היה לי ילד חדש. שאלתי אותו, כשהוא פתח את הדלת, איך היה הטיול? הוא אמר, נהדר, כיף! בחיים לא שמעתי אותו מדבר ככה. והיא אומרת, אני יודעת שזה קשור אליך. לא יודעת מה. אז נזכרתי, אמרתי לה, אני אספר לך שזה סיפור שהייתי צריך ללכת אחורה 7 שנים. אמרתי, בינתיים, הוא הלך ללמוד בנתיב מאיר, ועכשיו הוא זה כבר עוד 4 שנים, בכיתה ח'. והוא עכשיו בקורס קצינים, עכשיו למד בהר עציון, עכשיו הוא בקורס קצינים, וזה הכל אתה. זה הכל אתה. אמרתי, זה לא. אבל אני אספר לך מה קרה, תגידי לי אם זה אני. נסענו לטייל בארבל, היינו צריכים לרדת את הארבל. הוא מגיע לשם והוא פחד, הוא לא הסכים ללכת. עומדים שם ליד המצוק, הוא לא רוצה ללכת. מה עושים? זה ימים קצת אחרים, אין פלאפונים, אין שום דבר, זו תקופה מאוד קדומה, 40 פלוס שנה. ואמרנו, טוב, נשאיר אותו באוטובוס. גם זה דברים היום שלא עושים. כאילו, איזה מנהל בית ספר ישאיר ילד באוטובוס עם הנהג. צריך להיות משוגע. ושאלנו את הנהג אם הוא מסכים שהוא יהיה איתו, והנהג אמר בסדר. אז הנהג לא נסע לטבריה, הוא נסע לחניון למטה, מי שמכיר את הארבל, אז יש למטה החניון, וחיכה איתו. זה בעצם היה הנס הגדול. כשאנחנו הגענו למצוק, המנהלת בית ספר קיבלה פיק ברכיים, היה רוח חזקה, לרדת בסולמות ברזל, היא אמרה, לא יורדים. מה עושים עכשיו? כיתה שלמה, 2 מלווים היינו, אני והחברותה שלי. החברותי שלי היה רב יישוב, והוא, כמובן שהוא היה מהתנחלות, אז היה לו רובה M16, אז הוא אמר ככה, תראה, אני אלמד אותה לפרק להרכיב רובה M16, אל תדאג, בלי כדורים, ואתה תרוץ, תביא את האוטובוס חזרה. אמרתי לו, fair enough. אתם מבינים שלילדים שלמעלה, מה שהם זכו בטיול שהם פיתקו והרכיבו רובה M16, כאילו, שום דבר בטיול כבר לא תפס אותם, לא גדעון ולא דבורה ולא הכנרת, כלום. רובה M16. ואני בינתיים ירדתי למטה להביא את האוטובוס חזרה. לא להפסיד את כל היום, כי הוא לא יודע, אי אפשר לקרוא לו, אי אפשר להזיק אותו, צריך פיזית להגיע אליו. וזה בזכות הילד. כי אם הוא לא היה נשאר באוטובוס, האוטובוס היה נוסע לטבריה, היינו צריכים לחכות עד שהוא יבוא למטה, ואז איכשהו לחבור אליו. אז באיזה יום שלם ישבו כמה טומט היה צריך לפרק כדי להחזיק אותם. ואני מגיע, נהג אוטובוס, אני רואה שהוא רואה אותי רץ לאוטובוס, אז הוא כבר מזדקף בחלון הילד, קצת מודאג, הוא רואה רק אותי. והנהג פותח את האוטובוס, את הדלת של האוטובוס, איך שאני נכנס, נותן לו שפחה על הגב. שפחה על הגב, אמרתי לו, אתה רואה מה זה? בזכותך ניצל הטיול. כולנו פחדנו, אמרתי לו, המנהלת, רציתי לשון הרע על המנהלת, כולנו חששנו לרדת, כי יש רוח חזקה וכולנו זה, ובזכותך אנחנו חוזרים עכשיו, האוטובוס פה, ואנחנו חוזרים ועושים משהו אחר. זה הכל. שכחתי את זה לגמרי, בשבילו זה היה. מישהו אמר לו, בזכותך. אתה שווה משהו, כאילו להבין שיש באמת, ילד צריך להרגיש את זה שהוא משמעותי, שהוא חשוב, שסומכים עליו, שהוא יודע לעשות דברים טובים גם, יצא ממך משהו בסוף. והאמא זיהתה את זה, היא אמרה לי, זה משהו קרה שם איתך, אני לא יודעת להגיד מה, הוא לא סיפר לי אף פעם, אבל אני יודעת שזה קשור אליך. אז, ואני גם לא, אני נתתי לו צ'פחה כי ידעתי שאני אציל את החיים שלו. אמרתי לו, כי אני מורה שלו, וכך צריך להתייחס לתלמיד. אנחנו ניגע בעוד כמה נושאים. ייקור ההורות. נושא משמעותי ביותר. אני תמיד אומרת שהרבה פעמים ההורות זה מה שאנחנו עושים מהצד. כשאנחנו מציגים את עצמנו, אז אני עובדת סוציאלית, אני אחות, אני רופאה, לא משנה מה. בדרך כלל לא אומרת, אני אימא לב. זאת אומרת, זה לא הדבר המרכזי בחיי. זה כן הדבר המרכזי, אבל לא תמיד אני אומרת אותו, ואני מרגישה שבאמת צריך לייקר את הדבר הזה, כי באמת, קודם כל, יש לו השפעה על כל המציאות. אז גם על הנושאים שאתה העלית, אבל גם על כל דבר. יש איזה מאמר של הרבנית יהודית קוק, שהיא אומרת שכמו שבבריאות גוף האדם, הבריאות של האדם תלויה בבריאות תאי היסוד, ככה היא אומרת, הבריאות של עם ישראל תלויה בבריאות המשפחות. זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד משמעותי, אנחנו פוגשים את זה גם כשפוגשים כל מיני מורכבויות, שאתה מבין שחינוך הוא בעצם הדבר שמשפיע. ולמה אני חושבת שזה כל כך חשוב? כי אם אדם יודע שהוא עושה משהו חשוב, אז יש לו כוח לעשות אותו. אם אני חושבת שאני סתם סוג של בייביסיטר, אז בסדר, אבל אין לי כוח
למורכבויות ולקשיים ולהסתבכויות, אבל אם אני מבינה שזה דבר גדול, תמיד אוהבת לדמות את זה, יש לנו תלמידה שהיא עושה דוקטורט בכימיה, והיא כבר איזה 8 שנים במעבדה, כל יום מהבוקר עד הערב, ובעצם מה נותן לה כוח? זה שהיא מאמינה שהיא עושה משהו חשוב, שהיא מפתחת איזו תרופה. אז אני תמיד אומרת שהילדים זה הדוקטורט שלי, וזו זכות גדולה, וזה משהו מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. ושוב, אני מרגישה שזה משמעותי, כי זה מה שנותן כוח להתמודד עם הקשיים שבתוך זה. אם אני מבינה שזה משהו עצום, אז יש לי כוח להתמודד איתו. רבי אורי מיסטרליסק, אני מקריא לכם משפט שהוא אמר. אמר רבי אורי, האדם דומה לעץ. רצונך לעמוד אצל עץ ולהביט בלי הרף, איך הוא גדל וכמה כבר גדל, לא תראה כלום. לא תפח אותו בכל זמן, חתוך את הפגום, הגן עליו מפני המזיקים, ויגדל בזמנו. כך הוא האדם. אין צורך אלא להתגבר על המניעות, למען יסגה ויגיע לקומתו, אבל אין זה מן המידה לבדוק בכל שעה כמה כבר נתרבה. לתת איזה מרווח, ודווקא זה רב אורי יש לו שיטה חינוכית קצת בהביוריסטית, לא ניכנס עכשיו לכל קורות חייו, אבל הוא מבין את הסכנה בהישגיות. אנחנו בחברה הישגית, ואנחנו רוצים גם לראות שהילדים שלנו הישגיים. זה, כמו שברורה אמרה, זה הכרטיס הביקור שלנו. זה לא צריך להיות הכרטיס הביקור שלנו, זה צריך להיות החיים שלהם. אנחנו צריכים להתמסר לגדילתם שלהם, ולא מה יגידו עליהם. זה משחרר אותם, זה נותן להם באמת יכולת לגדול. זה רב אורי. וגם אולי הייתי רק אומרת שזה מאוד מאוד משמעותי, כי שוב, ברור שאם אני הולכת לאספת הורים ואני שומעת דברים טובים על הילד שלי, זה משמח. אבל שוב, לא בשביל זה, הוא בא לעולם וכולנו יודעים שלפעמים אנחנו פוגשים דברים מורכבים. ושוב, זה הפיקדון שקיבלתי. אני יכולה לתת דוגמה. פעם ילד שלי למד באיזו ישיבה תיכונית והוא עשה משהו לא בסדר וזרקו אותו מהישיבה. אמרו לו שהוא יכול לחזור רק עם אבא ואמא. ולבעלי לא היה זמן בכלל, ואני אז היה בשבילי ממש מאתגר, הייתי נהגת טריה וזה לנסוע למקום מסוכן, והבנתי שאין לי ברירה כי אני חייבת, וקצת כעסתי על הישיבה, כאילו, למה אתם מענישים אותי? הילד שלי עשה משהו לא בסדר, תנו לו עונש, אבל למה אני צריכה להיות בעונש? ונסעתי לישיבה, ואני זוכרת שחזרתי בתחושה מאוד טובה, כי הרגשתי שהם מכירים את הילד שלי ומנסים לעזור לו לגדול, וזה בעצם התפקיד שלנו גם כשילד שלי עושה תקלות או פשלות או דברים. איך אני עוזרת לו לגדול? איך אני עוזרת לו ללמוד מזה? איך אני עוזרת לו להתגבר? ושוב, הוא לא בא לעולם בשביל שיהיה לי נחת ממנו. לפעמים יש ולפעמים אין. וזה לא תנאי מהותי להצמחת ילדים. זה לזכור תמיד שזה פיקדון שקיבלתי ואני צריכה לעזור לו לגדול. מסתכל על השעון, עוד 3 נקודות. 3 נקודות. אתם כולכם, הבנים ודאי מכירים את הסיפור על חזקיה, שלא רצה ללדת ילדים. פה בגמרא בברכות שהוא לא רצה ללדת, וישעיהו הנביא נכנס אליו ואומר לו, אתה מת ולא תחיה, מת בעולם הזה, לא תחיה לעולם הבא, ושאומר לו, פולי, למה? לא עסקת בפריה ורבייה. הוא אומר לו, מה אתה רוצה? ראיתי ברוח הקודש שיצאו בנים לא מעליה, ויכנסו לסטטיסטיקה של ידידיה, מסוכן קצת. אז הוא החליט לא לשלוח לא לממלכתי דתי ולא לישיבה תורנית, לא ללדת, לא להתחתן, לא ילדו, אין צרות, אין בעיות. אבל לא, כף שנה דרחמנה, למה לך? מה אתה מכניס את ראשך בכבשונו של עולם? אתה תעשה מה שאתה מופקד עליו, ומה שהקדוש ברוך הוא יעשה, יעשה. ואחרי שישעיהו יוצא, זה פחות יודעים את הפסוק בישעיהו, שאחרי שהוא ישעיהו אומר לו, לך נולדך וצא, אפילו חרב חדה, אבל תביא את הבת שלך, ובסוף מתחתן עם הבת של ישעיהו, והוא מתפלל. ישעיהו מצטט את התפילה של חזקיה אחרי שהוא מחליט להתחתן. כי לא שאול תודיך, מוות יעללך. זאת אומרת, תגמורת משלימה, לא שאול ולא מוות יודו ויעללו אותך. לא יסברו יורדי בור אל עמיתך. אנשים מתים כבר לא מתגעגעים לאמת אלוקית. מתים. חי, הוא יודיך, כמוני היום. אב לבנים יודיע אל עמיתך. זאת אומרת, באמת, הקשר שצריך להיות לנו עם ילדים, אתה הזכרת את זה, שילדים אי אפשר לזייף אותם. אי אפשר לזייף, אתה לספר שהוא היה לך ללמוד,
תואר שני עם 15 ילדים, אז אני צריך להוציא את הקטן למעון, הוא עוד עושה ריקיות ברגליים, וקשה קצת זה, רוצה אימא, קטן צריך לאימו, והבן הקצת יותר גדול צריך להכניס לגן. גבר, מה הוא עושה כשהוא יוצא עם האוטו? הוא חושב על עסקה בענייניו. אז הילד שלי אומר לי, אבא, היית צריך לקחת אותי לגן. פניתי ימינה במקום שמאלה, הגן בקריית ביבנה, אני נסעתי, הייתי צריך להתפלל. קריית מלאכי, ללכת לבית כנסת. אמרתי, טוב, לא נורא. אתה תבוא איתי לבית הכנסת, ואחרי זה אני אקח אותך לגן. אני שמח, אבל לא אקח אותו לבית כנסת. אגב, פעם היינו סופר סתם, שנתן הרצאה לילדים לפני שבועות. אז הוא הוציא תפילין, הוא שאל את הילדים, מה זה? אף ילד לא ידע. אז הוא אמר להורים, והיו שבעיקר אימהות, אומרים, תדעו לכם, זה סימן טוב לבעלים שלכם, להורים, לגברים. פה אני לא יכול להתפק. הילד לא יודע מה זה תפילין. פה אני לא יכול להתאפק. סיפרתי לו את זה בהתחלת השיחה. בתל אביב היו בתי ספר וגנים יוקרתיים. אני בא לגננת, היא שואלת אותי, ככה אמא סיפרה לי, מה אבא עושה בבוקר? אז אני אומר, מתלבט על ידיים, מתלבש וכו', אבל מה הוא עושה? ולא הזכרתי מילה אחת על תפילין. שמעת משהו על תפילין? לא. כי אבא שלי עליו השלום, בחיים לא התפלל בבית. ואם כבר חטפתי, אז עוד מילה אחת. מה שהרב אמר קודם, ושיננתם לבניך, ודיברת באמה, אבל יש לי עוד משפט אחד שמאוד השפיע על ציבור חילוני. בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך. מי היחידים שרואים אותנו במצבים האלה? ילדים. אנחנו יכולים לעבוד על כל העולם. עכשיו, מאיפה למדתי את זה? מתלמידות שלי, שהייתי תקופה מסוימת רב של בנות של אמונה. אתם מבינים על מה אני מדבר? הרב, הוא אומר לי א', ב', ג', ד', ואני פתאום בערב רואה אותו ג', ד', ה'. בקיצור, אבל תראו איך זה כתוב. תראו איך זה כתוב, זה נהדר. לא שמים לזה, אנחנו רואים את זה 3 פעמים ביום. חנך אותנו. בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך. דוגמה אישית. שזה אחת הסיבות שחינוך הוא כל כך קשה. כי הילדים שלנו רואים אותנו כל הזמן, כי בדיוק אני יכולה תלמידות שלי להיות צדיקה ונחמדה, ועל הילדים שלי לצרוח, ולכן זה אתגר שבעצם מחייב לעבודת מידות תמידית. אז תראו מה למדתי מהנסיעה הזאת, שפספסתי את הפנייה לקחת את הילד לגן. היה יותר טוב שהייתי לוקח אותו לגן. אני מנסה לצאת ימין על הכביש, ונהג משאית לא נותן לי להשתלב. אני מאיץ, הוא עוד יותר מאיץ, אני מאיץ, הוא עוד יותר מאיץ. בסוף, משאית, כי כבר עושים תאונה, לא עם משאית. נתתי לו לעבור, ואיכשהו עובר גולי, ככה, אני אומר ככה, אני אומר, מסנן לי בין שפתיי, חמור. חמור. אחרי רבע שעה, אנחנו עוברים בכניסה לקריית מלאכי, צומת קסטינה, אני נצמד שאני משאית כדי... אז הבן שלי אומר, אבא, אתה תתקע בחמור. זה לא אותה משאית, זה לא אותו. אמרתי, הילד רואה הכל, שומע הכל. זה דבר שצריך לשים לב אליו. ואני אסיים בעוד איזה נקודה. מה אני לומד מהילדים? אז אני עברתי 14 ילדים עד שהגעתי ל-15. אם חשבתי שידעתי משהו על החיים, הקטן, זה הקטן גדול יהיה. במצבים מסוימים אמרתי לו, תקשיב, אתה לא אשם, אתה באמת לא אשם, אבל נולדת לסבא. עזוב אותך, אין לי כבר כוח לכל... בגיל 6. הם עושים שם איזה משהו, אני לא זוכר משהו, אז הוא מסתכל עליי, אומר לי, אבא, אתה רגוז. עכשיו, אתם מבינים, זו מילה שמלווה אותי, ואז אני חושב שלא כעסתי בחיים, לא כעסתי יותר. הוא זיהה, הוא כאילו נתן לי איזה רגע מבט, אבא, אתה רגוז, כאילו, תרגיע. 15 ילדים עד שאתה פתאום מבין. תרגיע. רוגע. זה קטנים. נסיים בעוד 2 דברים. סיפור נוסף, שמחה גוני מפשיסחה. הוא הייתה לו שיטת חינוך הפוכה מרגורי. כל מי שמכיר את שמחה גוני מפשיסחה, הוא היה רוקח, הוא היה משחק שחמט, היה נותן לגבירה, הייתה איזה גויה שקונה אצלו בית מרקחת, הוא אומר לה, תנגני בפסנתר בזמן שאני מכין לך את התרופות. התלמידים שלו לא הבינו את ההנהגות שלו, מה הוא עושה? אז הוא אומר ככה, עץ, כן? אדם משול לעץ. אז רב אורי אמר, תסתכל על העץ, תן לעץ לגדול. האדם הוא כמו עץ.
פעם אמר רבי בוני, כשאני מסתכל בעולם, נראה בעיניי לפרקים כאילו כל אדם הוא עץ בודד בשדה, במדבר. עץ בודד במדבר. כל אדם הוא עץ בודד במדבר, ואין לו לקדוש ברוך הוא אלא הוא לבדו. וגם הוא, אין לו על מי לפנות אלא להשם יתברך בלבד. איזו הסתכלות, תבואו הביתה, תסתכלו על בן, על בת. היא היחידה בעולם, הקדוש ברוך הוא שם אותה פה, לך תדע לאן היא תגיע, מה היא תעשה, מה הוא יעשה. איזה כבוד, איזה יחס. כל אדם הוא עץ בודד במדבר, ואין לו על הקדוש ברוך הוא אלא אותו בלבד. רק בשבילו נברא העולם. ובסוף נסיים. התחלנו בתפילה, נסיים בתפילה. אני אספר מהמקור. את זה לא סיפרנו, רוצה לספר גם את זה? לא צריך. מעשה ברבי יחזקאל בישינובה, שהיה נוסע בעגלה, ביקש להשם, ציווה שיציתו לו מקטרתו. הציתו כמה ציתות וכיבתה אותן הרוח. הוא מצליח להדליק את המקטרת, הרוח מחבה לו את חוסר הצלחה. ישב וסיפר מעשה. מה עושה רבי שלא מצליח לספק את מה שהוא צריך? המחשבות, את הכוונות. הוא מספר סיפור. מעשה ברבי נחם מנדל מרימינוב, פעם אחת בערב שבת, כשהדליקו הנרות לכבוד שבת, הניחו החלונות פתוחים, מחמת שהיה חום גדול, והייתה הרוח מנשבת מן החוץ וביקשה לכבות הנרות. הלך רבי מנחם אצל החלון ואמר, ריבונו של עולם, הלא צריך לי נרות לשבת קודש. כיוון שאמר כך, שוב לא נשבה הרוח לתוך הבית, אלא הייתה מנשבת בחוץ. כשסיים רבי יחזקאל סיפור זה, אמר, הדליקו לי את מקטרתי. אחרי שהוא סיפר את הסיפור שאתה תדליקו, תנסו עכשיו. הציתו ציתה אחת ולא כיבתה אותו הרוח. אמר להם לאנשים שהיו עמו, אל תאמרו מופת מופת, אלא כשרוצים לפעול דבר, יכולים לפעול על ידי שמספרים מעשה כיוצא בו, של צדיק. שסיפורי צדיקים יש להם כוח גדול לפעול ישורות על ידם. וצריך לזכור שכל ילד הוא סיפור, כל ילד אפשר לספר עליו, אפשר לספר לו, אבל אני חושב שמה שיש פה בדבר הזה זה לפנות לקדוש ברוך הוא, לפנות את החלון, ריבונו של עולם, אתה נתת לי אותם, אתה השותף, אז לפנות לשותף. כן, אני צריך לגדל אותם, ריבונו של עולם, אני צריך לגדל אותם. וכבר ככה יהיה רעיונות, אתה תהיה רגוע, הכל יותר נינוח, אז בעזרת השם שבאמת תפילת השלה תתקיים בכם, תוצאותיה, כי תוצאותיה זה טובתנו, זה טובת הכלל. אנחנו רואים איזה השפעה יש היום לציבור ולכלל ולמדינה ולעולם מהעצים הבודדים האלה שצומחים ליער אבות ביער. אז שיהיה חג שמח. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לרב עוזי ולרבנית מוריה, ותודה לכל מי שבא ונהנה מההרצאה הזאת. היה לי מחשבה להקים קבוצה, מי שרוצה ישלוח לי וואטסאפ ונעשה איזה קבוצה וזקני לגדל, נשלח מדי פעם ככה סיפורים, טיפים, מי שרוצה. הטלפון שלי 0537-302-190. אני חוזר שוב, 0537-302-190. נקים איזה קבוצת וזקני לגדל למי שרוצה, קבוצה שקטה. טוב, ערב טוב. עצרתי את זה.